בוקר טוב. בוקר טוב. ברוכה הבאה לצה"ל, אני המפקד שלך. אני אומר לך, תביא לי את הבדיקות האלה. אתה לא המפקד שלי. אני כן המפקד שלך. אתה ממש לא המפקד שלי. אני ממש כן המפקד שלך. אתה לא המפקד שלי. אני כן המפקד שלך, ואני אומר... אני פרמדיקית. המפקד שלי זה הרופא. אתה חוגד, אתה המפקד של החופשים. אני החוגד, ואני אחראי על כל מה שקורה בתאגיד, וזה הופך אותי למפקד שלך. אתה יודע מה? אם אתה המפקד שלי, אז מה שקרה בינינו אתמול באמבולנס הוא סוג של עבירה, לא?